אוקיי, ערב טוב לכולם ותודה שבאתם. אני רוצה להודות בשם המשפחה לרב דוקטור בני לאו על זה שהוא הקדיש את הזמן היקר שלו להיות איתנו הערב ולדבר לזכרו של אבא שלי, זכרונו לברכה. הרב בני הוא ראש מיזם התנ"ך 929 וכיהן במשך 18 שנה כרב בית הכנסת ברמב"ן בשכונת קטמון בירושלים. את הרב בני הכרתי לפני יותר מ-20 שנה, זה היה בשנים של האינתיפאדה השנייה, זמן קצר אחרי שעליתי לארץ. לאור המצב רציתי לעשות משהו חיובי, לחזק ולהתחזק, אז ארגנתי יחד עם חבר שלי אדם לוין, ערב לימוד שכונתי בירושלים. אדם הכיר את הרב בני מאנגליה, כשהרב בני היה רב שליח שם של בני עקיבא, ואדם הציע לי שהרב בני יוביל את הלימוד. לא הכרתי אותו אז, ואדם הפגיש בינינו, וישבנו עם הרב בני בבית שלו, ותכננו את הערב. מאז אותו ערב שפגשתי את הרב, אני גם חבר וגם תלמיד של הרב בני, דבר שנכון גם לגבי אשתי. כשאבא שלי היה חולה, רציתי לפגוש עם הרב בני קצת לדבר ולהתחזק, ושאלתי אותו אם יש לו זמן להיפגש. עד היום אני זוכר את התשובה שלך, ששלחת לי במייל, כי זה היה גם שיעור לחיים. הוא ענה לי בשתי מילים, זמן עושים. אז שוב תודה לרב בני. לפני שאני אזמין את הרב בני לדבר, רציתי קצת לספר על אבא שלי. אבא של הרב מרדכי פכלר היה תלמיד חכם, מחנך, רב קהילתי ומטפל. נולד בלצ'וורת אנגליה, למד תורה בישיבת באר יעקב ובישיבת מיר, והשלים תואר שני בפסיכותרפיה בריג'נס קולג' בלונדון. הוא החזיק במספר תפקידים רבניים וחינוכיים בכירים ביוהנסבורג ובלונדון, והיה אחד החלוצים שהתמודדו עם האתגרים הייחודיים של שילוב פסיכותרפיה במסגרת האורתודוקסיה הדתית. אני רוצה לקרוא תיאור קצר של אבא שכתבה אמא שלי לכבוד הערב הזה, אמא שלי באנגליה, הוא מקשיבה עכשיו בזום, והיא גם מעריצה של רב בני, הוא מקשיבה לשיעור פרשת השבוע שלו בזום כל שבוע. אז ככה, רציתי לספר קצת על בעלי, זיכרונו לברכה, שכבר 14 שנה אני מתגעגעת אליו בכל יום. הדבר שבחרתי לשתף מתוך הכל, הוא הדבר שבחרנו לחרות על המצבה שלו. הפסוק של השם שלו, מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי. התורה הייתה אהבתו הגדולה, והוא עסק בה בשמחה ובהתלהבות וחילק ממנו לכולם. ובנוסף, חרטנו על המצבה הפסוק ממגילת אסתר, שהיא תמצית תיאור על מה שהיה מרדכי שלנו. כי מרדכי יהודי רצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרו. אין דרך טובה יותר לתאר אותו. אנשים בדרום אפריקה ובאנגליה עדיין מדברים עליו, מזכירים אותו ומתגעגעים עליו. בתור רב, פסיכולוג, איש שיח וחבר, כולם אהבו אותו. פעם אחר פעם, שמאות פעמים אנשים אמרו לי, your husband saved me, שאלתי אותו, איך אתה מציל אותם? מה אתה אומר להם? והוא ענה לי, אני לא יודע, אני מקשיב. רב בני, בבקשה. תודה רבה שהזמנתם אותי, ותודה לאמא שפה. ערב חנוכה, אני חשבתי שבא לי לשתף אתכם בלימוד שהוא מחשבה בא לי להגיד על האופי שלנו, אבל אופי זה דבר שאדם נולד איתו, והתרבות זה דבר שאדם רוכש. אני רוצה לנסות לגעת בשאלת הגבורה של על הניסים ועל הנפלאות, ועל המתח הזה של התרבות היהודית, שמספרת סיפורים לעצמה, מספרת סיפורים לעצמה שמאוד מתוחים, אפילו הייתי מעז ואומר מסוכסכים, בין אקטיביזם, בין הרואיזם, עולם של, אני עושה את התנועה הזאת ביד, תנועה של
איזה עוד איזם אני צריך להגיד, מיליטריזם, מילים שמייצרות את הישראליות היהודית במלוא כוחה. אם אנחנו עכשיו כבר גם השנה וחודשיים בתוך מלחמה, אז תראו אפילו את המילים שאנחנו משתמשים, כשיש, כולם מתפללים לשובם של 100 חטופות וחטופים, אבל יש מטה חטופים ויש מטה גבורה. אני לא חלילה בא לדבר פוליטיקה, אבל רק בשפה, בסמנטיקה. כשאתה בא ואומר מטה גבורה, מה בעצם אתה אומר? מה הסאבטקסט של מה שאתה אומר? שאנחנו צריכים להיות יותר חזקים, יותר איתנים, יותר לוחמים, לא להיות רכים, להיות קשוחים מאוד, כי רק ככה אנחנו נשמור על הדבר הזה, היקר הזה, שנקרא המדינה היהודית הריבונית, מדינת ישראל. זאת שפה. אני יכול להגיד כמי שגדל בישראל של שנות ה-60, 70, זאת הייתה שפה שמקובלת על כל החברה הישראלית, מאמצע שנות ה-70 והלאה, משהו השתנה בשפה. והחלק מהשיח הישראלי, היהודי, הוא מפוצל לשתי שפות. שפה אחת שמדברת יותר ברכות, יותר בקשב, יותר בלנסות להבין עוד צדדים ועוד צדדים ועוד, בצד אחד שאומר להיות ברזל, להיות קשוח, להיות חזק, להיות איתן, כי אנחנו במזרח התיכון. וכששלחת לי את הדברים על אבא, אז התחלתי לשוחח איתו על השאלה הזאת. זה לא סתם לבוא מדרום אפריקה או מאנגליה ולהגיד, אני אדם של איך אתה מציל אותה? אמא אומרת, נכון? איך אתה עושה את זה? אני לא יודע, אני מקשיב. אני אגיד דבר שהוא, אני עוד לא התחלתי את הלימוד, אני עוד שנייה אתחיל את הלימוד, אבל אני אגיד דבר שהוא בכלל לא מתאים להגיד אותו בפוזה כזאת שאתה עומד על הפודיום ואתם יושבים מולי ומקשיבים. זה דבר שהוא דורש שיחה. אבל אני רוצה לטעון איזו טענה שכשאתה מקשיב, באמת אבל מקשיב, אתה נהיה יותר חלש. אבל חלש במובן הטוב של המילה. כלומר, אם אני צריך להציג איזה דגם, אני מציג פה שני צדדים כאילו, למרות שאני לא חושב שזה כל כך קשוח, אבל שיש דגם אחד שהוא מאוד מאוד חזק, גבורה, גבורה של פייט, גבורה של ברזל, גבורה של בטון, גבורה שלא שוברים אותה, ומולה יש עולם של קשב, שמסתכל על העיניים ומקשיב לדופק של מי שנמצא ממול, המפגש של עיניים עם עיניים ודופק עם דופק, של אדם עם אדם, יוצר משהו בך שהוא מרכך אותך, משהו שמפעיל אותך כלפיו. ברמה הכי מינימלית זה אמפתיה. ברמה מתקדמת יותר זה יגיע עד הקצה הכי רחוק שזה סימביוזה, שזה דרגה של אהבה. נכון, כשאומרים על מפגשים של אדם עם אדם, אז לאה גולדברג אמרה את זה נורא יפה, של באת אליי את עיניי לפקוח, וגופך לי מבט בחלון וראי. היא קלטה באיזה רגע של שיר, שיש 3 שלבים, מבט וחלון וראי. מבט זה מבחוץ, זה לא עושה לי, זה מעניין, זה מסקרן, אני פותח עיניים, אבל אין באמת מגע ביני ובינך. אחר כך יש את השלב הגבוה יותר, שזה חלון. אם אתם לומדים את המושג חלון בתנ"ך, זה מרתק. המושג הזה להיות בחלון, ולהתבונן בעד החלון. זה כבר לא הרחוק, זה תמיד הצצה פנימה. כלומר, או מבפנים החוצה, או מבחוץ פנימה, וזה להתבונן יותר קרוב. חלון הוא כבר איזה ניסיון להתקרב. פסוק נורא באיכה, עלה המוות בחלוננו. שאתה אומר, זה לא בבית, אבל אני רואה את זה.
אני רואה את זה בקרוב, אני עכשיו בא משיחת טלפון עם חבר חדש שלי מהשנה האחרונה מניר עוז, שבן ובת שלו היו חטופים עכשיו, את הבן כבר זיהו שהוא משפחת ארבל, ואבא קוראים יחיאל, יחי, והבת עדיין כאילו מחכים. ואני מרגיש שאני מציץ לכאב שלו, זה חלון. ואני מנסה להרגיש אותו, זה לא הבית שלי. השלב הכי גבוה זה ראי. מבט, חלון הוא ראי. ראי זה כבר רפלקטיבי לגמרי, זה כבר נכנס לי לתוך הבית. וזה מה שקורה במגע, זה מה שקורה בקשב. זה דבר מאוד מאוד גדול כשאדם הופך להיות רב ופסיכותרפיסט. סליחה, הוא לא היה קשוח. זה לא עובד, זה פשוט לא עובד. אם אתה אידיאליסט, אתה לא פסיכותרפיסט. זה פשוט לא עובד ביחד. עם ההקדמה הזאת, עד כאן ההקדמה. סליחה, אני לא עושה מישמר עליי. בסדר, זה יהיה תחום בזמן. אפשר לדבר על זה, נכון, אתם מסכימים איתי שזה לא נכון להגיד את זה בפוזה כזאת של נאום, זה מתאים לשוחח על זה, אבל ככה. אוקיי. עם ההקדמה הזאת, אני רוצה להציג משהו על מושג הגבורה מהתנ"ך, דרך חז"ל ואלינו. זה טיול מאוד ארוך, ואני אעשה אותו יחסית קצר, בסדר? ואני שואל, מהו האופי שלנו, שאנחנו, אני אומר שוב, אופי לא כמשהו גנטי או תכונת מולדת של טבע, אלא האופי התרבותי, האופי שאנחנו רוכשים, כשאנחנו לומדים את מקורות עם ישראל, נגיד מהתנ"ך עד הפלמ"ח, אבל מהתנ"ך ועד היום. מהו האופי שאנחנו מייצרים כתרבות של עם במושג הזה שנקרא גבורה? שאלה בכלל לא פשוטה. אם אתם עקבתם אחרי השיחות אפילו, השפה של הציבור הדתי ביחס לשמעון ולוי במעשה דינה. אני שם את זה ככה בתור, אתם יודעים, איזה קלף ראשון כזה. אתם שמעתם המון שאומרים, אנחנו מהצד של שמעון ולוי. הכזונה יעשה את אחותינו. ועובדה שהם נתנו את הפייט של החיים שלהם, הרגו את כל אנשי העיר, ואז כולם פחדו מהם. ככה צריך לעשות. אז אתה אומר למי שאומר את זה, אבל הקדוש ברוך הוא, בלשונו של יעקב אבינו, אומר, ארור הפעם. לא, זה... כאילו, פתאום היחס, השאלה הפשוטה הזאת, האם אתה מהצד של יעקב, או מהצד של שמעון ולוי? פתאום יש ויכוח. זה לא ברור שאנחנו בצד הזה או בצד הזה. נכון? זה בכלל לא פשוט. סתם, אני שם את זה רק בשביל לעורר את המחשבה. כשאתה שואל את השאלה של אקטיביזם, של לתת מקום לצבא שילחם ויעשה את כל מה שאדם יכול לעשות כדי לייצר את אותה ריבונות יהודית בארץ ישראל. האם לשם הולכת התורה או הנביאים? האם יש תשובה לשאלה הזאת? בתור יהודים אנחנו יודעים שלשאלה כזאת יש רק תשובה אחת נכונה, והיא, איך אתם שותקים? תשובה אחת נכונה, והיא, אולי הצעירים הרשו לעצמם להיות חצופים ולענות, אני אגיד עוד פעם, בסדר? האם התורה, כלומר, מה שאני קורא, החינוך לאופי היהודי, לתרבות, לא לתת, זה להיות לוחם, מיליטנט, צבאי, ריבונות של עם, או להיות יותר רך, יותר חסדי שמיים כזה. מה התשובה לשאלה הזאת? תשובה אחת היחידה, אין שני כדורים במחסנית, תשובה אחת נכונה. שזה, אוקיי. מסכימים? ללכת על דרך הישרה, כמו שהרמב"ם. שמה היא? אי אפשר לקחת את דרך הישרה של הפשרה. שזה אומר פחות מיליטנטי או יותר. לפגוש השם מההתחלה.
אז אני אגיד, כשאני שואל לעצמי, כשאני שואל ואני אומר, מה התשובה היהודית הנכונה? תמיד התשובה המחלוקת. זה התשובה היהודית נכונה. אבל באמת, זה מחלוקת. זה באמת. עכשיו, אני לא הולך לשגע אתכם בלימוד ולהראות שזו מחלוקת בתוך התנ"ך עצמו. אמיתי. אמיתי. כי אם אני אקח את דוד המלך בתור פרופיל, בסדר? דוד המלך. מה הוא אומר? גם בספר שמואל ואותו פרק בתהילים, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. נכון? דוד המלך, הפסוק הזה אגב, כתוב באותיות ענק בבור בתל אביב, בבור במטכ"ל. זה הפסוק בכניסה לבור. ארדוף, עכשיו, אוקיי, רק שיתעוררו בזמן, כמו שאומרים. ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. מדהים. זה אקטיביזם יהודי שאומר, ריבונו של עולם, זה עלינו. אתה בבקשה תיתן לנו את הכוח. עכשיו אנחנו יודעים, חזקיה מלך יהודה, סתם אני נותן בשביל לגעת, בסדר חזקיה אני קופץ, או עוזיה מלך לפניו, עוזיה מלך יהודה. אז מי שגדל בריקודי עם יודע, ויבן עוזיה ומגדלים בירושלים ויחזקם, נכון? מי שעושה כן בראש מסגיר את הגיל שלו. אז אוקיי, ויבן עוזיה ומגדלים, עוזיהו בנה, באמת עכשיו אני לא הולך להקריא לכם, אתם יודעים פרקי היום בתנ"ך, עוזיהו בנה את הצבא הראשון החזק ביותר בארץ יהודה. דוד בן גוריון, אני מדבר עכשיו בשיא הרצינות, דוד בן גוריון כותב באחד המאמרים שלו בשנת 53, שהדגם שהוא רואה מול עיניו כמלכות, זה הדגם של עוזיה מלך יהודה. הוא ראה את עצמו עם כל חזון הנגב והמים והצבא, והתעשייה, והנמל, כל הקונסטרוקציה הציונית של דוד בן גוריון, הוא שאב מדמותו של עוזיה מלך יהודה. מה שבן גוריון בשום מקום, כמה שהתבדקתי ובדקתי, לא, אולי אני טועה, אבל כמה שיכולתי בדקתי, בשום מקום, בן גוריון לא זוכר, או לא זכר, שעוזיה סיים את הקדנציה שלו בצרעת. בחזקתו אומר ספר דברי הימים, לא ספר מלכים, ספר דברי הימים, בחזקתו גבה ליבו עד להשחית. מה היה החטא הגדול של עוזיה? שהאקטיביזם הביא אותו להיות אדון כל, כאילו באמת לשלוט בהכל. ואז הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, פסל אותו מהמשחק, הוציא אותו מהמשחק, צרעת 16 שנה, כך הוא סיים את החיים שלו. אז הוא היה גיבור או לא היה גיבור? זאת שאלה נהדרת. חזקיה מלך יהודה, אנחנו יודעים, הוא ביצר את ירושלים, הוא הפך את ירושלים למבצר כדי לעמוד במלחמה נגד אשור, שמי החליט להילחם באשור? לא אשור החליטה להילחם ביהודה, אלא יהודה החליטה למרוד באשור. שיגנקופ. אתם מבינים? זה מי נגד מי? מדינת ישראל מכריזה מלחמה נגד אמריקה. שקוייך. כאילו זה צריך להבין. וחזקיהו מחליט להילחם באשור. אז הוא מבצר את ירושלים. ואתם זוכרים את נקבת השילוח, וזוכרים את החומה הגדולה. אנחנו ישראלים, אנחנו מטיילים שם. והוא גיבור שלנו או לא גיבור שלנו, חזקיהו? מי לא סבל את מה שהוא עשה? ישעיהו הנביא. ישעיהו הנביא, מסע גיא חיזיון, מלך כעלית כולך לגגות. ישעיהו ממש נכנס בכל הכוחות הנבואים שלו נגד הנביא, נגד המלך חזקיהו. יש כל כך הרבה מתח ביניהם, זה חוויה מטלטלת לקרוא את החוויה שבין הנביא, דבר השם, לבין המלך. לשניהם יש רחובות בירושלים. לטובת מי אנחנו? ככה נראית מחלוקת. אמיתית אבל. אני יכול לגלגל את זה הרבה מעבר גם לגבולות התנ"ך, נכון? אפשר להגיע לתם המכבים,
אנחנו תכף נגיד מילה לכבוד חנוכה, אבל בר כוכבא, היה גיבור או לא היה גיבור? מי שגדל במדינת ישראל בשנותיה, עשרות שנותיה הראשונות, הוא היה גיבור, כך נאמר במפורש, כל העם אהב אותו, הוא היה גיבור. ככה, נכון, שירי הילדים המהללים את בר כוכבא, איש היה בישראל, בר כוכבא, כל העם אהב אותו, אין לי מושג מה שרו בדרום אפריקה. האם היהדות החרדית סובלת את בר כוכבא? התשובה, כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, שבר כוכבא היה משיח שקר. אז אנחנו לא סובלים את בר כוכבא. בני עקיבא, אל תענו לי. אני רק מציג את זה בשביל הקונפליקט. אתם מבינים? האם מותר לעורר את הקונפליקט הזה? אני אתן לכם את זה ברגע אחד. יש מדרש פנטסטי, עם המון הומור, המון, חושבים אם יש למדרש הומור, המון הומור. מדרש באיכה רבה, שמתאר על 4 מלכים. והכותרת של המדרש זה, מה ששאל זה, לא שאל זה. אוקיי? זה 4 מלכים. הם מתחילים עם דוד שאמרתי מקודם, שאומר, ארדוף אויביי, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה מבקש שאני אהיה איתך, אני אלווה אותך. אתה תעשה, והקדוש ברוך הוא עוזר בידו. נפלא, נכון? זה הדגם. ואז ממשיך המדרש ואומר, עשה מלך יהודה, אמר ריבונו של עולם, אין בי כוח לרדוף, אין בי כוח להשיג, אלא אני רודף, ואתה עושה. כאילו הריבונו תעשה נס. ואז הם מקריאים לנו במדרש פרק, אני לא רוצה להתחיל את כל, בדברי הימים, פרק שמופיע רק בדברי הימים, לא בספר מלכים, שמתאר איזו מלחמה שאני כל פעם מתבונן בה ושואל, זה היה או לא היה? כלומר, האם זה ספרות או היסטוריה מה שאני קורא? שאלה מאוד מביכה כשאתה קורא ככה תנ"ך. זה סיפור על מלחמה שמיליון פולשים באו מאפריקה ועולים לכיוון יהודה, ממש, המספר הוא מיליון, שעולים, תחשבו איזה פריצה של מהגרים, שבאים והצבא המצרי דוחף אותם לכיוון יהודה, כלומר שלא יפלשו למצרים, אלא שילכו לכיוון שלנו, ומגיעים לאזור של לכיש, ואז מודיעים למלך, עשה מלך יהודה, מודיעים לו שיש פלישה מהדרום. מה עושים? אז התיאור בתוך ספר דברי הימים, זה שעומד המלך ואומר ככה, אדוני, אין עמך לעזור בין רב לאין כוח. עוזרנו אדוני, עליך נשענו, בשמך באנו על ההמון הזה. אדוני אלוהינו, אתה אל יעצור עמך אנוש, אנחנו בידיים שלך. ואז כתוב, ויגוף אדוני את הכושים לפני עשה ולפני יהודה, וינוסו, וירדפם עשה. נשברו לפני השם. מה אומר המדרש? עומד עשה ומתפלל להשם, אנא השם הושיענה, ואז הוא רודף, והקדוש ברוך הוא מכה אותם. אז מי בסוף יקע את אותה פלישה? הקדוש ברוך הוא, ואני רדפתי. כלומר, עוד גזוק כזה. זה עשה. זאת אומרת, דוד רודף, עושה, ואז עשה אומר, אני לא מסוגל. אתה תעשה, אני ארדוף. ממשיך המדרש ואומר, הבן של עשה, קוראים לו יהושפט. יהושפט אומר, ריבונו של עולם, אין בי כוח לעשות כמו דוד, אין בי כוח לעשות כמו אבא. כלומר, גם לרדוף אני ארדוף. הוא אומר, אני מתפלל ואתה עושה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה. ואז הם קוראים בפרק הבא, או 2 פרקים הלאה בספר דברי הימים. זה גם לא מופיע במלכים, רק בדברי הימים. תכף אני אגיד מילה למה זה ככה. ומתארים את המלך יהושפט, עומד מול פלישה הפעם לא מדרום, אלא ממזרח. כלומר, כל עמי ירדן, אדום, עמון, מואב, כל עבר הירדן המזרחי מתקבצים לעלות מאזור עין גדי
לעלות לכיוון יהודה. והוא אוסף את העם לעצרת תפילה. יש פה תיאור מופלא של עצרת התפילה של יהושפט. עומדים ומתפללים ולא יודעים מה לעשות, ואז כשאנחנו כבר נמצאים במשבר הכי גדול, זה פרק כ' בדברי הימים ב', הוא קורא צום, עושים יום צום, יום תענית ליהודה, ויקבצו להתפלל, ויעמוד יהושפט, ויאמר, אדוני אלוהי אבותינו, אתה אלוהי השמיים, אתה מושל בכל, והכל בידך כוח וגבורה, ואין עמך להתייצב, אנחנו לא יכולים כלום, ואם אתם רוצים רק לשמוע את הפסוק, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך עינינו. עכשיו, חלק מאיתנו ממלמלים את זה בתחנון, ואפילו לא יודעים איפה אנחנו אומרים את זה. ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך עינינו. אומר, חוץ מלעשות במכנסיים, אנחנו לא מסוגלים לעשות כלום. ואז יש פה מישהו, איזה רוח השם, עופרת ואומרת, אתם רק לא לכם להילחם. זה לשון רוח השם. לא לכם להילחם. התייצבו, עמדו, ראו את ישועת השם. עכשיו באוזניים שלכם כשאתם אומרים, התייצבו, ראו את ישועת השם, לאן זה לוקח אתכם? לשירת הים. נכון, לקריאת ים סוף. תכף נגיע לזה. אל תראו, השם עמכם. ואז מה עושה יהושפט? הוא לוקח את להקת הרבנות הצבאית. אתם חושבים שאני אומר בדיחה. הוא לוקח, תראו, זה כתוב, הוא לוקח מהלווים, עומדים במדבר תקוע, ואז ויעמדו המשוררים, ומהללים להדרת קודש, ואומרים, הודו להשם, כי לעולם חסדו. ובעת החלו ברינה, שם השם הערבים על עמון ומואב, הם נפלו וניצחו וזהו. אז מה אנחנו עשינו? שרנו. צעקנו, שרנו. זאת אומרת, אומר המדרש, יהושפט אומר, אני לא רודף, בטח שאני לא הורג, זה לא קשור אליי, לא לכם להילחם. אני זוג תהילים. אומר הקדוש ברוך הוא, הכל בסדר, לך תעשה. ואז מגיעים לקומה הרביעית. קומה הרביעית זה חזקיה מלך יהודה. עכשיו זה טריקי, כי חזקיה לפני שנייה, אמרתי שהוא היה מאוד מיליטריסט. הוא היה נגד ישעיהו, אבל הסיפור שלהם הוא אחר. הוא אומר, חזקיהו אומר, ריבונו של עולם, אני להילחם אין מה לדבר, לא קשור אליי. לרדוף אין מה לדבר. לשיר, לומר תפילה, גם לא מתאים לי. אני ישן על מיטתי, ואתה עושה ישועה. והקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה ישועה. שנאמר, ויהי בחצי הלילה, והשם היכה כל צבא אשור, 185,000 איש נפלו ביום אחד. כאילו חזקיה מלך יהודה שהכין את כל, בסוף, מי הכניע את צבא אשור של סנחריב? נס, ויהי בחצי הלילה, אנחנו אומרים את זה בפיוט של ליל הסדר. זה נכון או לא נכון? זה כתוב, מה שנקרא שטייט מפוירש. מה רוצה להגיד המדרש הזה? קודם כל זה פרודיה. זאת אומרת, מי שחושב שלחז"ל אין הומור, זה הומור חזק, טוב. מה הוא אומר המדרש? כשהוא אומר 4 מלכים. מה בעצם, מה במהות של המדרש הזה הוא רוצה? הוא משבח אותם, הוא לועג להם, מה הוא אומר כאן? אתם מפחדים ממני או מעצמכם? כאילו תגיד, מה הוא אומר? הוא מסכים איתם, כלומר אם אני הייתי אומר אוקיי, יש פה 4 טייפ, נכון? 4 טיפוסים. יש דוד, עשה, יהושפט, חזקיהו. אני אומר תבחר, את מי הוא היה בוחר? את חזקיהו או את דוד? המדרש קורץ עין, אתם מרגישים את זה? המדרש אומר, יש דוד, ודוד עובד, עכשיו אל תגידו דוד היסטורי, דוד של הספרות, דוד שאומר אני רודף, אני לוחם, אני עושה, ואני גם אומר תהילים, אני הכל. אז זה הדגם. ומשם ואילך אפשר רק לרדת. מגיעים בסוף לאני ישן על מיטתי ואתה עושה ניסים. שזה אומר פסיביות הכי גדולה של עם ישראל. אפשר להגיד בפשטות שזה בדיוק מה שקרה לחג חנוכה. אבל בדיוק.
כי אם אתם קוראים את ספר המכבים, א', אתם רואים מלחמה. אני לא יודע, לנו היה מנהג בבית, כשעוד היו ילדים בבית, שהיינו קוראים כל ערב בחנוכה פרקים מספר מכבים א'. למה אני מקפיד להגיד מכבים א'? כי יש א' וב', מחלוקת. מכבים א' זה ספר שנכתב בימי יהודה המכבי, בארץ ישראל, בזמן המרד, בזמן המלחמות. ומי שכתב את מכבים א', הוא יודע את כל הקרבות, והוא מספר על כל, הוא יודע, הוא היה פה באזור, הוא מכיר את כל הנחלים, את כל הערים, את כל הכל, הוא היה על הנגמש של יהודה המכבי. והוא מספר לנו את כל סיפורי, מה הוא לא מכיר, כמו שאתם בוודאי יודעים? הוא לא שמע בחיים שלו על נס פך השם. הוא גם לא שמע על האם ושבעת בניה. גם את זה הוא לא שמע. במכבים ב' יושב אדם יהודי מחוץ לארץ, לא ישראלי, הוא גר בקירני, צפון אפריקה, והוא יושב וכותב ספר על המכבים, באותו זמן, אבל לא באותו מקום. והוא מתאר כל מיני צדיקים, וכל מיני מצוות, וכל מיני, הוא לא מכיר את המלחמות בכלל. למה חוגגים את חנוכה לפי מכבים א'? כי לחמנו ושחררנו את ירושלים, ויש חג עצמאות. למה 8 ימים? כי אנחנו רוצים לעשות את זה כמו שלמה המלך שעשה 7 ועוד. אז אנחנו רוצים לשחזר את המלכות, מלכות של בן דוד, אז אנחנו לא בן דוד, אבל אנחנו מלכות ריבונות של ארץ ישראל. ככה הרמב"ם כותב. ולמה חוגגים את חנוכה במכבים ב'? כי הייתה מלחמה, ובגלל המלחמה הם לא יכלו לעשות סוכות. אז בגלל שהם לא יכלו לעשות סוכות, הם עשו מועד ב' לסוכות, כשנגמרה המלחמה. ובגלל זה 8 ימים. נשמע לכם כל כך מוזר. אבל אם אתם זוכרים את המחלוקת בגמרא של בית שמאי ובית הלל, מוסיף והולך ופוחת והולך. שואלת הגמרא במסכת שבת, מה הייתה? למה מוסיף ולמה פוחת? אז המוסיף והולך זה פשוט, נכון? כנגד הניסים שהולכים ועולים. ולמה פוחת והולך בית שמאי? אומרת הגמרא, כנגד פרי החג בסוכות, שכל יום יורד. וכל הלמדנים שואלים, מה הקשר? ופתאום מלכים ב' אומר, זה הקשר. כי חנוכה הוא תיקון של סוכות שלא היה. לא זה ולא זה מכירים בכלל את הסיפור של נס פך השם. זה בברייתא של הגמרא, של מהי חנוכה? שואלת הגמרא. אתה אומר, מהי חנוכה? לחמנו, היינו, נכון? לא, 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 לא. זה תשאיר לישראלים את הסיפור. לנו יש סיפור ניסים שפך שם. אצלנו לא מספרים סיפורים של מלחמה. כלומר, הסיפור של דברי הימים הוא סיפור חזק שאומר את המיליטריזם תשאירו לגויים. אנחנו יהודים ואנחנו לא רוצים את כל הסיפור הזה, לא בר כוכבא ולא מכבים. אנחנו יהודים של תפילה, אנחנו יהודים של אמונה, יהודים של ניסים, יהודים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו את מה שיעשה. הוויכוח העמוק, זה ויכוח רציני, זה ויכוח על אופי. אמרתי מקודם, התחלתי, שאלה של טבע ותרבות. שום דבר פה הוא לא טבעי. אני משער כמוני, כמוכם, הילדים שלנו בצבא, אנחנו גאים בהם שהם היו ועדיין לוחמים את המלחמות שצריך לעשות. זה טבע. זה טבע של הילדים והנכדים שלנו להיות לוחמים ולהגיע למצב. זה לא הטבע שלנו. זה גאווה גדולה שלי. על מה אני גאה? שאנחנו החלטנו להיות עם שעומד על משמר ארצו ועל חייו, להיות ריבון. האם אני ממקם את עצמי בוויכוח הגדול הזה של היהדות הזה? ממקם את עצמי באיזשהו שדה, התחלתי עם שמעון ולוי ויעקב, האם אני מאמין את עצמי במיליטריזם שאומר זאת היהדות? ברור שלא.
ברור שיש פה איזה מנעד מאוד רציני, שמדבר על חיים שיש בהם מתח בין שני דגמים או שתי תרבויות. אנחנו לא באים ואומרים על חרבך תחיה. נדמה לי שזה לא איזו שאיפה שאנחנו רואים, זוהי שאיפתו של העם, למרות שבמהלך הדורות, אם אני לוקח דוגמאות כמו אורי צבי גרינברג, מכירים קצת את השירה שלו? הוא היה יהודי שאחרי, כנראה גם לפני, אבל אחרי השואה, אמר, אנחנו לא מוכנים לוותר על החרב. אומר אורי צבי באחד השירים שלו, גם אם יבואו הגויים וכיתתו חרבותם, אתה, אומרת אמא לבן שלה, אתה לא. אתה לעולם לא תחתת, כלומר הנבואה הגדולה של השלום, זאת שכתובה באותיות זהב באום, אתה, אומר אורי צבי, האמא אומרת לבן, אתה לעולם לא תפסיק את החרב. תחזיק אותה, אל תסמוך עליו, תמיד חרב ביד. שום דבר מזה הוא לא טבע. הכל קשור לתרבות. הכל קשור למה אתה רוצה לגדל פה. איזשהו יהדות אתה רוצה לראות מול העיניים שלך. אמרתי מקודם בתור אקסיומה, שכשאתה מאוד אידיאליסט, או מאוד חזק, יש חשש שאתה לא מקשיב, שאתה לא רואה. עכשיו אני אגיד את זה בהיפוך, כלומר את אותו דבר אבל הפוך. אתה יכול להיות אידיאליסט, או קנאי, אם תרצה, רק בתנאי שאתה עיוור. בשנייה שאתה תראה, אתה כבר לא תהיה קנאי. אם אתה רוצה להיות קנאי, או רוצה להיות מין חזק כל כך אורי צבי, אז אין לך ברירה אלא להיות עיוור. ולבחור בעיוורון, אנחנו יודעים, זאת בחירה, שאומר, אני לא רוצה לראות את ההוא. ההוא זה האחר. אני רוצה רק לשמור על הרעיון שלי, על האידאה שלי. הדרך היחידה שאדם רוצה באמת להיות איזשהו לוחם, שזה רק בעיוורון. בשנייה שאתה פותח את העיניים, משהו קורה לך, ואתה נהיה חלש. לכן יגידו לחיילים שלנו, לילדים, נכדים, יגידו לנו, אל תראה ממטר, בשפה. יש משהו מאוד עמוק, שאומר להילחם עד כלות, עד כלות. אם אתה תראה את העין של האויב שלך, משהו יקרה לך, אתה תתרכך, אתה לא תצליח. כמעט הייתי אומר, זו טרגדיה, שאנחנו מחנכים את עצמנו להיות יהודים טובים, שמקשיבים, שרואים, שרוצים להיות רכים, מנשקייט, להיות יהודים של בן אדם, שבן אדם מסוגל לראות בן אדם. אבל פתאום כשעומדים מסביבנו אנשים קנאים, אנשים קנאים שהאידאה שלהם זה להרוג אותך. זאת אידאה. לא חלילה להגיד שזאת אידאה של מוסלמים, זה לא נכון. יש בשם האסלאם, יש אידאה שרוצה להשמיד אותי. היא לא רואה אותי, היא רוצה לראות אותי. אני חייב להילחם. האם בשם המלחמה בה אני אהפוך את עצמי לעיוור? על זה אנחנו אומרים, ויראו אותנו המצרים. אנחנו הופכים להיות רעים כשאנחנו נלחמים. אנחנו מאבדים את הרוח. אנחנו נהיים נורא קשוחים. אנחנו מתרסקים. איך מייצרים דור שלם שהוא רואה ולא רואה? לא רואה ואינו נראה, רואה ולא רואה. שאתה מלמד אותם להילחם ולהיות גאה כשהם נושאים נשק. כמו שאבא שלי היה גאה בי כשאני התגייסתי אי שם. עכשיו אני רואה איך אני גאה בילדים שלי, הם לוחמים. ומלמד אותם להישאר עם עיניים פקוחות איפה שאפשר. לא לאבד את המנשקייט שלנו, בגלל האידאה.
כשאנחנו מחנכים את הדור הבא, את הילדים, את הנכדים, חג החנוכה, אנחנו נוגעים בדבר הזה עצמו. כל שיר שאנחנו שרים, הוא מטביע עוד משהו בטבע של האישיות הרוחנית של עם ישראל. זו אחריות נורא גדולה. סיפורים שאנחנו מספרים, האגדות, השירים, זה הכל תרבות. דורי דורות, דורי דורות, ויתרו על החרב. יהודים לא צריכים חרב. סיפורים על ניסים ועל נפלאות. לטקס. תאכלו סופגניות ותעשו סביבון והכל בסדר. ודרך גם תסתגרו בבית, כי עניתי, נכון, שלא יפגעו בכם. יהודים היו survivors במובן הקשה של המילה. ופתאום הפכנו להיות דור שאפשר לקרוא לו דור של גאולה, אבל דור של מדינה, ודור שלוקח את החרב ליד, ואומר, אנחנו עכשיו תלמידיו של דוד, של ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותיי. אני רוצה להגיד, כל מי שבחר להיות חלק מהתנועה הציונית, בחר בזה. בחר באקטיביזם, בחר בריבונות, בחר באחריות, בחר בלהתגייס לצבא, בחר בזה. אבל הוא גם לא ויתר על המנשקייט שלו. הרבה פעמים צריך להחזיק את שני הדברים האלה ביחד, שזה כמעט סתירה. זה מאוד מאוד קשה. אתה צריך לייצר תנועה כזאת, שאומרת, תילחמו בכל הכוח שלכם, ותשמרו את העיניים פקוחות שלכם בכל הכוח שלכם. אני לא אכנס עכשיו לסוגיה הענקית שמדברת על מוסר במלחמה, אבל לזה אני מתכוון. לזה אני מתכוון. איך מנהלים את הדבקות במטרה הזאת של להיות עם שנושא חרב בגאווה, ועיניו פקוחות אל כל מה שצריך להיות. זה משימת חיים של הדור שלנו, אני מרגיש. הילדים שלנו זה מקור לגאווה גדולה, תקווה גדולה וגם דאגה גדולה. כל החברה הולכת לתנועות כאלה, שצריך להקשיב להן. זה חלק באמת לבנות את הקומה הבאה של עם ישראל. אני אומר לזכר אבא שלכם, שלהיות רב, אוהב תורה, ואוהב להקשיב לבני אדם, זה גובה מאוד מאוד מיוחד של אנושיות. אני רק מתפלל שאנחנו נצליח לשמור על רעיונות גדולים, על ציונות גדולה, על אמונה גדולה ועל אנושיות גדולה. יהי זכרו ברוך.